יש דוסים בקהל, יש דתיים? יש דתיים? אין? לא, אני אגיד לכם, וואי, איזה חמוד, איך קוראים לך? אורי? אורי, אורי, תגיד לי אם זה קרה לך, אורי, יצאתי עם בחור דתי לא מזמן, אני אגיד לכם, יצאתי עם בחור דתי, זה הדבר הכי מצחיק בעולם, במיוחד אס-אמסים, אני באמצע הלילה פותחת את הפלאפון, בסד ערה, סמיילי עם פאות. לא, אבל אורי זה אחלה שם, באמת, הבחור הדתי שאני יצאתי איתו, קראו לו יקוטיאל. עכשיו, אני אגיד לכם מה הדבר הכי מבאס בשם יקוטיאל, כאילו אם לא תחשבו, אם תחשבו על זה רגע, זה כאילו שם לא גניח. לא יודע, שרלילה ישר הבינה? גם אני. לא באמת, זה שם לא אמין. זה כזה, או, כן, יקוטיאל. זה לא אמין, לא משנה איך ניסיתי. העניין הוא שיש לי חברה שהתחצת עם בחור בשם זאב, באמצע הלילה היא אומרת לו, זאב, הוא לא מאמין לה.